אוו, זהו, הגעתי לארצות הברית. יואו, יואו, אימא לה. מה זה? יואו, זה פי עשר יותר יפה מהצילומים, גדול. תראו את כף היד שלי. וואט? יואו, אימא לה. אוקיי, עצרתי רגע, כמובן קניתי משהו ואנחנו עוד מעט נראה את מה שקניתי בבית. הבעיה שאני צילמתי את זה כבר לפני איזה חודש, גם טסתי, חזרתי, אני רוצה ללכת לחנות הזאת שוב, כי הגיעו מלא דברים חדשים, אבל תדעו שזה צולם קצת ממזמן, בואו נמשיך. יש פה גם פופים מבחוץ, יו, אני מתרגשת ברמות שאפילו ככה אובר התרגשות, באמת. שאל, רגע, זה שלך? זה החנות החדשה שלי, קומה טויז. זה אתה? זה אני. אתה יודע, פתחת? אני בחודי ובעצמי. אתה יודע כמה זמן אני רוצה להגיע ואני לא מצליחה, אתה יודע למה? למה? ההפגנות? נכון, היה אתמול לרוס פה. כל יום חמישי, שיש יום חופשי, אני לא מצליחה, אני כבר חודש, אני חושבת שיותר מחודשיים לא הגעתי. איזה פריטים. רגע, אנחנו עושים, אני אומרת לך, אני מתרגשת ברמות. ברמות. אני בדיזנגוף סנטר, בקומה טויז. יש פה, זו חברה של דיסני מטורפת, הוא גם בעתיד יביא עוד דברים, ויש פה בליינד בקס מטורפים, אני לא יודעת מה לבחור, מרוב שזה יפה. אומייגאד, תראו איזה חמוד, אני נוגעת, אני נורא אוהבת לחוש, זה יש לזה כובד, יש לזה נוכחות, זה בובות ויינל. אוקיי חברים, אז אני מתכוונת כמובן לעשות חלק 2 לסרטון הזה ולצלם את החנות שזה יותר עכשווי, כמו שאמרתי צילמתי את זה כבר ממזמן והגיעו המון המון דברים חדשים. עכשיו נעבור לבית ותראו מה קניתי שם. שלום חברים, חבר'ה, זה מייקי כאן עם הפתעות וחנות אחת מטורפת. עומת לא נצטרך לטוס לחול כי נפתחים פה כל הדברים שאנחנו הכי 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 אוהבים. אז בואו נתחיל. אמנם צילמתי את החנות הזאת כבר ממזמן, אני אשים כמה תמונות, אבל אני לגמרי רוצה לנסוע לשם שוב, כי הגיעו גם דברים מדהימים חדשים, גם של מרוול וגם עוד דברים שראיתי מדהימים. אז אני אשים פה כמה תמונות, ככה לא לעכב את הסרטון יותר מדי, אבל לגמרי אני הולכת לעשות לזה חלק 2 בחנות המגניבה, ואולי אפילו לייב, אני זוכרת שעשיתי לייב בזמנו. זה אפשר בטיק טוק, צריך לבדוק את זה. yeah, אז יש לי פה בעצם גם הפתעות שקניתי בחול שהייתי. הייתי באזור מאוד עתיק, לא היה יותר מדי מה לקנות. אז עד שמצאתי איזשהו חנות אחת או שתיים שקצת צעצועים או משהו מגניב, היו קצת פופים. קניתי ממש קצת, קניתי יותר דברים אחרים לבית, אומנות, לעבודה. עניינים, אולי זה יכול לעניין אתכם, אבל לא בסרטון הזה, וקצת מהעולם שלנו נמצא פה בסקית, אז תחכו לסוף, כי יש פה דברים חמודים, אז אל תלכו לשום מקום. ובהזדמנות זאת, אתם יודעים, אתם יכולים לעשות לייק, להירשם לערוץ, אם במקרה אתם חדשים, ולא לשכוח שיש לי גם אינסטגרם, אבל, היום אני ארוב בטיק טוק, אבל אחלה אינסטגרם שבעולם. אוקיי, אז יש לנו פה את הדבר המדהים הזה, בעצם רובוטריקים, אני הייתי שם ולא ידעתי מה לקנות, היה שם כל כך הרבה, אבל חיפשתי משהו שטיפה ליותר מדבר אליי, ואני נורא התבאסתי שלא קניתי פופים של רובוטריקים, לא כולם אהבתי איך שזה נראה, עכשיו הולך לצאת איזה פופ מטורף של, של פריים, יכול להיות שאני ארכוש אותו, אבל רציתי משהו של רובוטריקים ואין לי, וזה משהו שמאוד אהבתי וגדלתי עליו שהייתי קטנה, אז קניתי את במבלבי ואפטימוס פריים. בואו נראה אותם, אמנם את אלה כבר פתחתי, תקשיבו, זה עולם אחר, זה איכות אחרת, זה ג'אנר אחר, זה לא זול אבל גם לא נורא, כי יש דברים שבאמת מאוד מאוד יקרים, פסלים מטורפים שלא כולם יכולים לקנות, מדובר פה על אלפים וסכומים מאוד גדולים, גם שם יש דברים יחסית יקרים, אבל גם יש לכיס שלנו, יש באמצע מ-30, 40, 50, 60, 100, אז זה עדיין איכשהו לכיס שלנו, ובטח לא על אלפים, אבל יש שם גם בובות ששווים אלפים. אבל כל אחד מה שהוא יכול. וזה כל הזמן משתנה, אז תיקחו את זה בחשבון, מה שיש היום, אין מחר. לא מזמן אינדיגו עשה על זה סרטון, אני ואינדיגו קצת מכירים, אני לא יודעת אם הוא זוכר אותי, זה היה לפני המון המון שנים שנפגשנו בכנסים ואירועים, אולי אני אפילו אשים פה איזושהי תמונה.
אם הוא זוכר אותי, זה היה מזמן, בכנסים של גיימינג זה היה בזמנו, אז הוא עשה על זה סרטון לא מזמן ממש ממש יפה ומדהים, והוא קיבל מלא הפתעות גם אני רוצה, והוא עשה גרלה מטורפת, איזה בחור צעיר זכה, מאוד ממליצה לראות את הסרטון, אני גם אולי אשים קישור ככה, יתמוך ביוטיוברים שלנו, אבל אז בואו נראה את זה. זה אחלה סרטון שהוא עשה שם את האמת. וואו, תקשיבו, אין לי איך להסביר את היופי הזה, את האיכות, את התחושה, את התחושה. וזה הבדל של למשל פופים, עם כל האהבה שלי לפופים, ויש פופים ויש פופים, יש פופים שלא נראים טוב. והרובוטריגים בעיניי פחות יצאו מוצלחים, נראה קצת מצועצע, וזה לעומת בובות הוויינל, דמויות מדהימות. של, אני לא סגורה איך קוראים לחברה הזאת, אני לא רוצה לטעות פה בשמות, כי אני, יש לי נטייה לבית השמות, להרוס את השמות, אבל אני עוד אלמד על הנושא הזה ועל החברה הזו קצת יותר לעומק. אז יש לנו פה את פריים, ועוד מעט יוצא גם סרט חדש. עכשיו, זה למשל, הייתי מאוד רוצה לקנות עוד ולעשות סריה לאט לאט. אני לא זוכרת כמה זה עלה, אני חושבת סביבות ה-100 שקל, אבל אני לא סגורה, אל תתפסו אותי במילה. ויש לנו את במבלבי, והיה עוד, והיה את שירקן, איך שקוראים לו, אז כרגע לא קניתי את הרע, קניתי את הטובים, והיו גם קטנים, והיה בליינד בקס. בסוף החלטתי, עדפתי במקום מלא קטנים, שתיים גדולים מיוחדים, כי יש להם נוכחות, באמת, יש להם נוכחות. מי שאוהב את הג'אנר הזה, בסטייל כזה, גם תראו איך זה עטוף יפה ומסודר. וואו, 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 וואו. תראו איזה יופי. אני מקווה שרואים טוב, כי אני לא רואה מה אני מצלמת. אז אני מקווה שזה בסדר. שכחתי את המשקפיים על הראש. איכות ברמה גבוהה, יש לזה משקל. אין לזה ריח יותר מדי, אבל אולי זה כבר יצא מהקופסה פעם אחת. זה פשוט משגע, כל החלקים עשוי טוב, באמת, אני עוד אשים לכם תמונות ככה בצילום קרוב יותר. רציתי ש... בדיוק צילמתי עכשיו אינדיאנה ג'ונס, חבר'ה, הסרט גם יוצא, סרטון מדהים, רוצו לראות. הדברים האלה מדהים מדהים מדהים, אני מתה לקנות עוד כמה דברים ככה, מגרד לי, מגרד לי, מגרד לי, לקנות עוד כמה דברים בחנות. הייתי אמורה ללכת יום שישי, התעצלתי, לא אשקר, והיה לי כמה סידורים וסופר וכל הכאב ראש הזה, ובסוף לא נסעתי לתל אביב כמה חיכיתי, אז עוד כמה ימים. ולצערי, לצערי עכשיו לג בעומר, לא לצערי לג בעומר, יותר לצערי שאני עובדת, ויש כנס פוקימון ואנימה, ואני כבר לאחרונה לא מגיעה לכנסים, או הייתי בחול, או זה רחוק, או קרה איזה משהו, או אני עובדת השנה, אני משום מה יותר בימים שפעם היה לי חופש, היום יש עבודות, ואני מחויבת לבית ספר, אין ברירה. אם יש קייטנה, צהרון, או מה שזה לא יהיה, אני עושה שם הרי הפעלות. זהו, זה פשוט מושלם, באמת מושלם. לכו לחנות, כל הפרטים אני מאמינה אשים בעריכה, אם לא ראיתם, וגם את לגמרי את הסרטון של שאני לא אשכח, אם אני שוכחה, תזכירו לי, בסדר? כי אני נוטט לשכוח את הדברים האלה אחר כך. אמנם פתחתי את זה, בדרך כלל אני לא פותחת ולא עושה, אבל זה לגמרי דמויות שאני ארצה בעתיד שהם יהיו מחוץ לקופסה, כמה שאני אשמור את הקופסה, אבל אני, למרות שזה אספני, אני כן פתחתי את זה, אני לא חושבת שזה נורא נורא שזה פתוח שהערך שלו ירד, אני לא יודעת גם כמה ערך יש לזה בעתיד וכמה זה אספני, אבל לבחינת עכשיו בעוד 20 שנה לשמור את זה סגור, אני לא סגורה מה יהיה הערך של זה. זה דווקא דמויות שבעיניי לפתוח ופשוט ליהנות. אוי אוי אוי, לא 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 לא, שכחתי, הבטחתי לכם. אתם רואים? המצב לא טוב. אני לא מזמן היה לי יום הולדת ואני מזדקנת, והזיכרון הוא לא, הוא כבר לא מה שהיה. שכחתי. אוי, אולי אני אסדר את זה בעריכה או שתראו את כל הפשלה. טוב, אז מה יש לנו פה? קודם כל, אם אנחנו כבר בקופסאות מגניבות, יש לנו פה את ונום. אני לא יודעת אם יש את הדבר הזה בישראל, את הסטייל הזה, אני לא זוכרת, אבל היה שם את ספיידרמן ואיירון מן, את האמת, הייתי צריכה לקנות אותם.
לא אשקר, הייתי צריכה לקנות אותם, זה יחסית לנו, זה יחסית זול, יותר מאשר שמה, אבל היה לי בעיות מיקום, בסוף קניתי עוד תיק, ואיכשהו הצלחתי לעבור את זה בשדה התעופה, ולא עשו לי מזה עניין, לקחתי עוד תיק גדול ביד, פשוט דחפתי שם את כל מה שקניתי, אז יש לנו את זה, אני שוקלת אם לפתוח אותו, אני לא חושבת שאני אפתח אותו, כי אני חושבת שזה ממתכת, כי יש שם מלא כל מיני, למרות שפה הסגירה לא הכי יפה, אני לא יודעת מה עבר עליה, משהו פה בסגירה, אולי מישהו ניסה להתעסק עם זה, אני לא יודעת, אבל קניתי את זה בכל אופן, אז יש לנו פה את הוונום המגניב הזה, ומשהו של פנקו, שאני, שוב, אני לא יודעת מה המחיר בארץ, אני חושבת שהמחיר בארץ הרבה, לא הרבה, אבל יותר יקר, אבל אמרתי משהו שהוא לא נורא כבד, לא נורא גדול, שגם אין לי, של פנקו, וכמובן קניתי את הסיכות האלה, אני רציתי בזמנו להתחיל לאסוף אותם, אבל בארץ אני חושבת שזה עולה 100 שקל, וזה עלה לי אולי 50 שקל, מינוס פלוס, אוקיי? אולי קצת יותר עם הטקס, משהו, בוא נגיד אפילו אם זה 60 שקל, זה לא זול עדיין, זה כמו פופ, אבל בארץ זה עולה יותר, ורציתי שיהיה לי לפחות משהו מהג'אנר של הסיכות האלה. אם זה היה יותר זול, גם 50 שקל זה לא הכי זול, כן? אבל אם זה היה קצת יותר זול, אני חושבת שהייתי עושה אוסף של הסיכות האלה, אבל אז יש לנו את החבר'ה האלה. היו שם עוד, מי שרוצה לראות את הסרטון הזה, הוא נמצא בטיקטוק דרך אגב, על קצת על החנויות האלה, על זה ועל החנות הזאת שמצאתי, ואני חושבת לקנות אוטו, אני עם אופנוע כבר כמה שנים, אני צריכה אוטו לעבודה ולעוד כמה עניינים, בדילמה קשה כי אוטו, פקקים, חנייה, כאב ראש, אבל קניתי משהו שאם יהיה אוטו, זה ילך לאוטו. טן טרנן טרנן טן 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 פיקאצ'ו אפור, וזה אמרתי לאוטו החדש שיהיה בלי נדר יום אחד, אני כן, אני לא יודעת אם אני אקנה עכשיו או עוד כמה חודשים, אבל יש איזה תכנון לאוטו, אז הפיקאצ'ו הולך להיות על האוטו, אני בינתיים שומרת אותו בשקית שהוא לא יתאבק והוא לא להרס, אבל תראו איזה חמוד, תראו איזה חמוד, אין דברים כאלה, ראיתי את זה, פשוט חטפתי את זה, וחבר'ה, אני לא אשקר, זה עלה לי, אם אני אגיד לכם, סביבות ה-20 שקלים, כאילו, תראו איזה חמוד. שמה זה עלה, שמה הכסף הוא יותר, בדווקא לנו זה חסית יותר זול. זהו, אני אחזיר אותו לסקית המהממת הזאת, שלא יקרה לו משהו, אני שומרת אותו. אני יכולה לתלות אותו באוסף פיקאצ'וים שלי, אבל אני לא רוצה שהוא יתאבק לי. זהו, אני מנסה לחשוב עוד מה קניתי מהחמודים, קניתי קלמרים מיוחדים ודברים לעבודה וארנקים וקשקושים וכל מיני דברים, אם זה יעניין אתכם אז אני אשמח לעשות על הסרטון, תכתבו לי אם זה משהו שיעניין אתכם, כי אפשר לצלם על הכל תכלס. זהו, אז שוב, ממני מייק אמתי, ועכשיו באמת ביי ביי.